שתזכה לגאולה ברחמים ולתשובה שלמה באהבה, אמן כן יהי רצון. שיעור יומי תשע"ג. עזרנו בשם אדוני, עשה שמיים וארץ, יתברך שמו של מלך מלכי המלכים, קדוש ברוך הוא, שהוא ראשון ואחרון בלעדיו, ודינו מידת הבינה והחסד, שבירך לאבותינו הקדושים ותורם אברהם יצחק ויעקב משה ואהרן יוסף דוד ושלום עליון נביא ישע הנביא וכל הקהילות הקדושות ותורות, יברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, יזכו לאריכות ימים, שנים טובות נעימות, בריאות בשמחה, נחת ושלווה, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, זיווגים נעים ויעים להם ולבניהם, פרנסה טובה, נחת ושלווה, וכן ירצון ונאמר אמן. אומר רבא היקר שלנו רבי יורם מיכאל, לזכותו יגן עלינו, מדרגות רוחניות נקנות רק בעמל ויגיעה. אתמול למדנו שעל ידי שאדם מסתכל בנבראים שהשם יתברך ברא בעולם, מתבונן בחיות האלוקית שבהם, תתעורר בליבו יראה גדולה מהשם יתברך. ואף שהוא על ידי התלבשות בלבושים רבים, אף על פי שהחיות האלוקית המחיה את הנבראים מלובשת בלבושים רבים המחסים עליה, וכשמסתכלים על הנבראים לא רואים שהם לבושים של החיות האלוקית. הרי אין הבדל והפרש כלל ביראת מלך בשר ודם בין שהערום, בין שהוא לבוש בלבוש אחד, בין שהוא לבוש בלבושים רבים. אין זה משנה מידת היראה מפני המלך, אם המלך כעת ערום או לבוש בלבוש אחד או כמה לבושים, שכן עצם הידיעה שהמלך נמצא כאן מעוררת את היראה. כך גם ברוחניות, כשיזכור האדם שבתוך כל הנבראים שהוא רואה בעולם מלובש המלך הגדול, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, דבר זה יורה בליבו עירה גדולה מהשם יתברך. אלא העיקר הוא ההרגל, להרגיל דעתו ומחשבתו תמיד להיות קבוע בליבו ומוחו תמיד, אשר כל מה שהוא רואה בעיניו השמיים והארץ ומלואה הכל הם לבושים חיצוניים של המלך הקדוש, של המלך הקדוש ברוך הוא, ועד זה יזכור תמיד על פנימיותם וחיותם, כי כל הנבראים שבשמיים ובארץ מלאים אלוקות, אפילו בדומם יש חיות אלוקית, כמו שכתב האור החיים, האור החיים הקדוש, כי כל נברא והווה תחשוף את היכל תאוותו להידבק אל האלוהים חיים ברוך הוא, וירגש תאבון זה ישנו גם בבלתי נועיה, כל אחד כפי שיעור רוחניות אשר הטביע בו הבורא, כפי מה שצריך לקיומו, לתת שבח לבורא, ברגע שיש חיות אלוקית, הכל חי. אם אין חיות אלוקית, הכל כמו מת. עד לדבר, מה שמסבר בספר בראשית, שכשהניח יעקב אבין את ראשו על האבנים, התחילו האבנים לריב זו עם זו. כל אחד אמרה, עלה הניח צדיק את ראשו. אמרה חולין צדיק א', אשמע אמינה, שגם באבנים אשר הדברים דוממים, יש חיות אלוקית. לכן אמרו חז"ל שלעתיד לבוא קורות ביתו של האדם יעידו על מה שהוא עשה באחד החדרים, כשאיש לא ראה הוא, לכאורה אף אחד לא ראה אותו. כמו שאמרו בגמרא, גמרא תענית י"א, שמא תאמר אם אדם יחטא בסתר מי מעיד בי, מי יעיד עליו שהוא חטא בסתר, הרי אין מי שרואה, אלא אמרת גמרא בני ביתו וקורות ביתו של האדם הם מעידים בו על מה שעשה בסתר. העץ של המיטה והמנורה והמתק של החשמל והידית של הדלת והדלת בעצמה והבלטות והמזרון הם בעצמם שנאמר כי אבן מקיר תזנק וחפיץ מעץ יעננה. כאן בעולם הזה אין להם פה לדבר, אבל למעלה לכל הדץ חם דומם צומח חם מדבר, וכל חלקי הבריאה לכולם יש פה וכולם מדברים, רק פה לא מדברים. אז הם מדברים יעידו על האדם, כי גם בקורות הבית יש חיות אלוקית, שיצטרכו אותם הם ידברו, ברור מאוד. אפילו האתון של בלעם דיברה כשהיה צורך בכך. רק האדם בגלל לפעמים נגיד בעדינות בגלל הרמה הנמוכה שלו לא יכול לקלוט את זה, אלא ככל שמצבו חמור יותר הוא מבין את זה פחות. כמו כן אדם לא יכול להבין שצדיקים רואים דרך העיניים שלהם מסוף העולם ועד סופו. לאדם זה נראה פלא, כי הוא לא שייך למדרגות האלו, כי עדיין הוא נחות וגס, אבל הצדיקים שמבינים זאת היטב. אז אתה לא רואה כי יש מגבלה בראייה הרוחנית שלך, אבל הצדיקים אין מגבלה. הראייה מסוף העולם והצפו היא הידי האור הגנוז, והאור הגנוז נגנז בתוך התורה הקדושה. צדיקים שעמלים יומם ולילה במשך הרבה הרבה שנים בתורה הקדושה, זוכים שיתגלה להם האור הקדוש הזה. כמו שהיה באביב במירונם בחוקותיים,
שהאור הראשון שברא הקדוש ברוך הוא היה אדם צפה, מביט מספונה ועצפו, ככה אמרו בגמרא חגיגה י"ב, ופני הרשעים שעתידים לעמוד, ולא אומרים נזה עמד וגנזו, אחד גנזו בתורה גנזו. אז מי שזוכה להתקדש כראוי מקבל עיניים שזוכות, שרואות דברים אלוקים. גם בדור הזה ניתן לזכות במדרגות נשגבות מאוד. כל תלוי ברמת הזיכוך והתקדשות של האדם. זאת אומרת, כל השיעור של שבת בבוקר. מי שיעבוד כראוי, יכול להשיג הכל. כולל רוח הקודש, אפילו בחינה מסוימת של נבואה, הכל אפשרי. יש נתים לזלזל בצדיקים, נתים לזרוק מילים, אבל זה לרעתם. מי שעובר על אל תיבז לכל אדם, בסוף יצטרך בדיוק את האנשים שהוא ביזה אותם. דווקא שם נמצא את התרופה שלו. יש אנשים שעמלו בתורה משך עשרות שנים, לא ראו יום ולא לילה, לא אוכל ולא מיטה, לא תאוות פינוקים. כל פעם שמוסיף עוד קדושה קדושתם, הוסרה מהם עוד מחיצה שמסתירה על מה שמסתירה את האור האלוקים. כנגד כל המחיצות שהם מסירו, שהם מרגילה להם אורות עליינים. מכיוון שאין להם שום מחיצות. מדוע שלא יראו מספר עליו מהצפור. כל דלי בהשקעה של האדם. הבעיה היא שהאנשים לא רוצים להשקיע, רוצים שכל יבוא מאליו. רוצים לרקוד לשתי חתונות. גם החתונה של מצוות, גם העבירות, גם חסדים, גם... אבל מה לעשות שבקדושה זה לא עובד ככה. אם לא יתייגע וימית את עצמו בעלה של תורה, לא יקבל כלום. משפטים כדורבנות. כלומר צריך להחליט ולהכריע איזה דרך אדם בוחר. או הולכים בדרך של העולם הזה, אז עד הסוף אדם משוקע ותאוות, ואין לו שום מגבלה, כל יהיה גם יהיה כהלכה, או שבוחר בדרך אחרת של קדושה וטהרה, מצריך לוותר על הרבה דברים, אבל כל כולו קודש, ואז לא פלא שיגיע יום אחד לכל המקומות הנפלאים שהגיעו הקדמונים. אור הגנוז, אדם שמתרגל לחיות ולהתבונן בחיות האלוקית שנמצאת בכל דבר שבבריאה, תתעורר בליבו יראת שמיים גדולה מאוד. בעת הידי האור הגנוז, אדם יכול לראות מסוף העולם ועד סופו, והשם יתברך, גנזו בתורה. מי שעמל בתורה לשם שמיים במשך עשרות שנים מתקדש, נזכה לאור הזה יפה. מאוד מאוד יפה, ברור וחד. וזה כן השם לאור באור החיים.